ג'ון היה מלח וקיבל סיור בגן עדן, לאחר שמת לזמן קצר. ג'ון נחנק כשאכל ביצה קשה. זה כמעט עלה לו לא בחייו. ג'ון משתף במה שקרה לו. בזמן שנחנקתי מבצע קשה והוא ניסה לשטוף במים. גם הייתי במגע עם חשמל וקיבלתי הלם של 120 וולט. הוצאתי את הביצה מהגרון, אבל בקושי הצלחתי לנשום. ידעתי שאני עומד למות, אז חשבתי על ישוע. חשבתי, למרבה המזל, אני נוצרי. זמן קצר אחר כך חברי המלאכים ראו מה קורה וכבר נפלתי. חבר שלי ג'ו ניסה להחיות אותי, ואחר התקשר לאמבולנס. בשלב הזה כבר הייתי מת ויצאתי מגופי. הייתי ליד התקרה והסתכלתי על חברי המלאכים מנסים להציל את חיי. עם זאת, הרגשתי טוב שם למעלה. בינתיים חוויתי הרבה דברים שונים. אם רק הייתי חושב על להיות בחדר אחר, הגוף הרוחני שלי יכול לעבור דרך הקיר ואני אהיה שם. אחרי זה עברתי מנהרה והיה חשוך, מה שלא אהבתי. פתאום ראיתי אור בקצה המנהרה, שהניח אותי בנחת. אחרי שהגעתי לקצה המנהרה, הראו לי גנים יפים עם הפרחים הכי יפים שראיתי בחיי. הדשא שראיתי היה גם יפה בצורה בלתי ניתנת לביטוי. אחרי זה ראיתי עיר מרחוק. היא הייתה עיר של זהב. אז אמרו לי שאם אני רוצה להתקרב לעיר, שאני צריך לחשוב רק על העיר הזאת ואני אהיה שם. מילאתי את העצה הזו, ופתאום הייתי בעיר הזהב ההיא. בעיר ההיא ראיתי מפלים יפים וגן פרחים שהיה ממש עוצר נשימה. הדבר הבא שקרה הוא שיצא לי לראות את כל החיים שלי. בסקירה הכללית הזו ראיתי כל פרט. מכל שיחה שאי פעם הייתה לי, כל חיית מוחמד שהייתה לי, כל פריט לבוש שלבשתי בכל כיתה שלמדתי בבית הספר. כל הסקירה עשויה לקחת רק שנייה, או אפילו פחות. זה הלך כל כך מהר. אחרי סקירת החיים הזאת אמרו לי שאני חייב לחזור לכדור הארץ, אבל ממש לא רציתי את זה. לפני שזה יקרה, יצא לי לראות שני חברים ותיקים לחיטה שמתו ארבע שנים קודם לכן. כשהייתי בגן עדן, נזכרתי מבית הספר של יום ראשון שאתה יכול לראות את ישוע אם תשאל. אז שאלתי אם אוכל לראות את ישוע. כמעט מיד שמעתי קול אומר, אתה יכול לראות אותי? ופתאום ישוע עמד מולי. ישוע שאל אותי אם יש משהו שאני רוצה ממנו. אמרתי לישוע שאני יודע שאני חייב לחזור לכדור הארץ, אבל אני באמת לא רוצה לעזוב את המקום השמימי הזה. על כך? ישוע אמר שעדיין לא עשיתי את כל מה שהוא רצה שאשהה בחיי. שאלתי אותו מהם מה הדברים האלה, וישוע השיב שעדה בזמן הנכון, מה יהיו הדברים האלה. לאחר מכן, ישוע שאל אותי אם יש עוד דברים שאני רוצה ממנו, ושאלתי אותו אם אפשר להעביר אותי לטנסי. בגלל עבודתי כמלח, כי פעם הייתי שם ומאוד אהבתי את זה. אחרי זה, ישוע סיפר לי כל מיני דברים שיקרו בחיי. הדבר החשוב ביותר שהוא נתן לי היה לספר לכולם על הביקור שלי בגן עדן, ועל המפגש שלי איתו. הוא שאל אותי אם אני רוצה לספר לכל האנשים שהוא באמת קים. משהו אחר מה שלעולם לא אשכח את האהבה שהרגשתי מקרינה משוע כשעמדתי לידו. זו הייתה האהבה הכי מושלמת שחוויתי אי פעם. לאחר מכן, ישוע אמר שבקרוב אחזור לארץ. באותו רגע באו שני מלאכים, ואמרו שהם מלאכי השרת שלי. הם הובילו אותי בחשכת החלל כדי להחזיר אותי לגוף שלי. פתאום חזרתי לחיים כששכבתי בבית חולים על שולחן הבדיקות. היו סביבי שלושה רופאים ואמרתי להם שהייתי עכשיו בגן עדן.